התנוחה הבאה נקראת תנוחת האריה. זו הזדמנות בשביל כל אחת מכן לשאוג משהו מעצמה החוצה. אז אנחנו ניקח שאיפה ארוכה, ובנשיפה אנחנו נזנק קדימה, נפרוס את הידיים כמו אריה שתופס טרף, הלשון מתגלגלת כלפי מטה, והעיניים מתגלגלות לתקרה. אין מצב. מה קרה? את מתביישת? לא מתביישת, לא עושה פרצוף של מפגרת. זה יכול להתעקע. הפרצוף שלך לא יותר טוב, אז לא נורא מתקע לך אריה. שתיים, שלוש, ולזנק! יופי, לנשום. תרגישו את המתיחה במפסעה ובירכיים הפנימיות. תנוחת העץ זה תרגיל קלאסי לשיפור שיווי המשקל, וגם מפחיתה פלטפוס. ליליאן, יש גם פלטפוס וגם פטריות, שתהיה בריאה. בגלל שהמוח שלה קטן, אני נרדם בתוך שנייה. יאללה, גם כן. באמת לתוך שנייה את משתחררת וחוזרת לכפר שלך, ושם בטוח אין לך חוג יוגה. היא רוצה לצאת מפה פיקס, חטובה כמו שצריך. למה? מי מחכה לך? סליחה? אני ביקשתי לא לעשן בזמן השיעור. סייבתי אבל. תחבי את הסיגריה, בבקשה. ואת רואה שאני עוד שנייה מסיימת. ברר לך לחבות, נכון? תגידי, הרבושה, מישהו שאל אותך משהו? מי קרא את הרבושה? בנות, בואו נחזור לתנוחת העץ. שקודם תבקש סליחה. זין, אני אבקש סליחה. הלאה, זיו, חלאס. עשיתי כדי חלאס. תקשיבי לי טוב, חתיכת ילדה מושתנת. אתה צריך לשלם על זה הופה, ריברס, החיים, אה? נראה לי נסדר לך איזה חודש בטל, בלי חוגים, תנוחי קצת. אלא שכולם יקומו, יחזרו לתאים, עוד 10 דקות אנחנו עושות צפירה. ושמישהי יתאר את ליליאן? עוזר? נראה לי. מה, וזה הכל הוא לימד אותך? מה, ככה הוא היה עושה לך ברגליים? ברגליים, בידיים, בגב, בצוואר. הבנו. קחי את הרגל השנייה. מה קרה, נגמר לך כוח? עכשיו כבר המחשבות שלי עליו. שבוע הבא הוא בלקחת אותי. פה אנחנו נוסעים ישר טיול של כמה ימים, עם אוהל. איכס. שונאת לישון באוהל. וואלה, לא אכפת לי פה לישון. עיקר לא פה. מעדיפה פה על אוהל. יצא לך טוב שאת נשארת פה. מה, שכחתי. הייתי לך משהו. לא שעדה. של המורה ליוגה. את אוהבת? מה אמרתי לך? שרחל כבר ככה עם העיניים עלינו? בסדר, היא השאירה את התיק שלה בצד, מה יכולתי לעשות? תחביא את זה! אז לא אהבת. זה לא קשור לאהבת. זה לא מתאים עכשיו. ולי זה מתאים? בחיית רבק, זיווה. אמרתי לך השבוע, אני לא משחקת. בסדר, הבנתי אותך. זה פחדני. ואת יעני אמיצה. זה למה את כל הזמן חוזרת לכלא. מה זה? אני חוזרת לכלא כי בא לי. אז אני לא בא לי. אז לא צריך! אם תיבו לכלם פרדי את הבית. מביא לך מתנה, אה? אפשר להגיד תודה. אני ישנה.
הכניסו לפה מישהי מהחדר של הרולות. יהיה בסדר. פעם חשבתי על עוד משהו. שפעם באה שאני יוצאת מפה, לא חוזרת. מרגישה שמציתי פה. יופי. הגיע הזמן. נגיד אני יוצאת מפה, אז אני צריכה שיהיה עליי משהו ככה בשביל להתחיל. אז חשבתי לעצמי, מאיפה אני משיגה עכשיו כסף בלי להסתבך יותר מדי? ואת יודעת על מה עליתי? אה? שאני יכולה למכור את האייפון של המורה ליוגה. יש מצב את מוציאה לי אותו החוצה? לאן החוצה? מהבית שלך, עד שאני משתחררת. נו, זיווה, בואי לפה. למה את ילדה קטנה? תקשיבי לי רגע, יאבלה. נראה לך שאני יכולה להוציא אייפון שגנבת מהכלא? עשיתי את זה 1,000 פעם עם דברים אחרים גם. נו, תראי איפה את. טוב, אני אמרתי לך להופיע פה, נכון? אבל למה אישך דבר איתך נורמלי? את לא מדברת איתי עכשיו? די! לא צוחקת איתך! אופי למיטה שלך! פנים רפויות. העיניים רפויות. כפות הידיים רפויות. וכל מה שאתן עושות זה אך ורק לנשום. זה רק כאן ועכשיו. הראש שוקע לאט לאט לרצפה. הישבן, הכל שוקע. לנשום. כל הזמן לנשום. השרעפת נופלת. כלוב העצמות. הכל נח. עוד נשימה. מה את עושה? תצא מפה. זה לא קשור אלייך. אבל דופקת לי את השחרור הזה, כן קשור אליי. מה זה השחרור שלך? כל יום השחרור שלך, חלס! יש עוד דברים בעולם חוץ ממך, את יודעת את זה? בוא תגידי לי איזה עוד דברים יש בעולם. אני בעולם. יפי יפי תכל כך אלייך שבועת. מה אתן עושות פה? שזיווה תספר. אני ממש מספר. את האמת תספרי. אמל גנבה את האייפון של המורה ליוגה. איך
נכנסה באמצע שהשתנתי, רוצה שאני אעזור לה להחביא. רחל, היא משקרת, אני נשבעת לך, אני לא יודעת מחר, אף אחד פה לא סופר את המילה שלך. תרגעי, זיבה. אני לא ארגע, שהיא תרגע. לא, אני רגועה. בטח שאתה רגועה, למה כלום לא מזיז לך, יש לך לב של אבן. טוב, בואי איתי, זיבה. אני לא באה, עד שהיא לא מודה. ומה את רוצה שאני יודע? שאת חברה אחרה. זיבה, אין לי זמן לכל השטויות, שאנחנו תרדים מהאסלה. אז שתודה, נו? שתודה, שתודה שאני לא מספיק לרמה שלה. שאיך שאת יוצאת מפה ומגיעה הביתה, צריך לעשות לי מסאז' ברגליים, שוכחת שאני בכלל קיימת. אני יכולה לחזור לשיעור? גם אם את לא מודה, אז אני יודעת שזה נכון. לך לישון באוהל, יא ערבושית! אתה רוצה להגיד לי כלום לפני שאני הולכת? שתי סופי. לא צריך. אתה מפחד את זיווה. ביי, זיווה. עמל! עמל! עמל, ביי!